כן. אני אף פעם לא הייתי, אני אף פעם לא הייתי עם הרוב, רוב אף פעם לא היה איתי, בגלל שהמחנה המשותף של כמה שיותר אנשים הוא יותר נמוך. אז תמיד הדעות שלי היו קצת, אתה שומע אותי? כל מילה אני שומע. הדעות שלי היו מאוחדות, הן שלי. ואף פעם לא עניין אותי האם מישהו מסכים איתם או לא מסכים איתם. טוב, בוא נתחיל מההתחלה. אנחנו רוצים הרי להתחיל על כל, אתה... על כל מהלך חייך עד היום. כן, אתה ו... מכיר, אתה גם מכיר מה זה להיות במצב שאתה לא הכי אהוד. אני מכיר מאוד. גם אני מכיר, אני מכיר את זה עוד מברית המועצות. אוקיי, אז בוא נתחיל בברית המועצות. נתחיל עם את הסיפור שלך, ובערוץ שלי, אני יש לי, לא רק שיש לי זמן, אני מעוניין כמה שיותר פרטים. יש לי זמן, אפשר להיפגש 20 פעם, 100 שעות, כמה שיותר פרטים. בוא, אם אני כבר מדבר עם מישהו, אני רוצה שזה יהיה לעומק של העומק. בוא נתחיל מברית המועצות. ספר לי על משפחתך, עליך, על ילדותך, על שוד המטוס ששדדת. תראה, אני בדרך כלל, כשאני מציג דברים, אני מציג דברים שבעיניי יש להם משמעות. הרבה פרטים טכניים, קטנים, אני פשוט מדלג עליהם בגלל שזה לא סטנוגרמה היסטורית. לא, לא, ברור. זה לא, בשעה כזאת הייתי שם וכו'. לא, לא, ברור. במובן, אני, אם זה היה הכל, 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 זה היה צריך להיות 5,000 עמודים. לא מובן, בוא נתחיל. טוב. אז תראה, אני אתחיל ממשפחה. חלק מדברים לא ידעתי קודם, אני יודע היום. מצד אמא שלי, המשפחה של אמא שלי, אמא שלה ואבא שלה, סבא שלי וסבתא, הגיעו למוסקבה בסוף מאה ה-19. שניהם הגיעו מאוקראינה, סבא מאזור קרמנצ'וק, וסבתא מאזור פולטבה, זלוטונושה. כך שמאה ה-20 הם פגשו כבר במוסקבה, כפי שידוע, מוסקבה אז הייתה תחום המושב. ויהודים, ליהודים, מעט מאוד יהודים חיו במוסקבה, תוך השגת אישור מיוחד. אמא שלי כבר נולדה במוסקבה. ובבית איפה שהיא נולדה, בחצר איפה שהיא נולדה, בגדלה, החברות שלה היו הורים של החברים שלי. אני נולדתי באותו בית, באותו מקום, במרכז מוסקבה, לא רחוק מנהריה אוזה, לא רחוק ממקום שידוע בעולם בשם טגנקה, ושם גדלתי. אבא שלי, המשפחה שלו, אמא שלו באה מלאכוביץ'י, זה מקום בבלרוס, במערב, ואבא שלו בא ממקום שהידוע בעולם, קטין. הוא נולד בקטין, גדל בקטין, וכל המשפחה שלו בקטין, וחלקם נהרגו בקטין. נהרגו בקטין על ידי נאצים, ו... מי שעזר להם, בעיקר אלה שהיום בכותרות, האוקראינים. אבל הסבא הוא עבר מקטין, ואבא נולד בסמלנסק, וכשהתחילה המלחמה בין רוסיה ופינלנד, אבא שלי היה סטודנט באוניברסיטה בסנט פטרבורג, בלנינגרד. ובגלל זה לא לקחו אותו לצבא, לקחו אותו לצבא שפרצה המלחמה.
ובמסגרת הצבאית, בהתחלה הוא שירת במזרח הרחוק, ואחר כך הוא הלך לבית ספר לשפות זרות, הוא ידע גרמנית, הוא סמך כקצין מודיעין בגרמנית, והיה בדרך מ... היה במוסקו שסיים את זה, את בית הספר הצבאי, לפני שהוא נסע לגרמניה, אוסטריה, למקום השירות. הוא אחר כך, הם שניים סיפרו, הוא נסע במטרו, וראה ילדה יהודיה, צעירה, מצא חן בעיניו. תוך שבועיים הם התחתנו, והוא המשיך למקום השירות שלו. וזאת המשפחה שלי. מסיפור של אבא שלו, מסיפורים שלו, ומסיפורים של אמא, וזה, אני הכרתי, אני מכיר את זה מילדות, כך שזה ייצב את האישיות שלי במידה מסוימת. אני הלכתי לבית ספר שאח של אמא שלי למד בה. הייתה שכונה, עשרות שנים. ואני זוכר את הסיפור הזה מילדות, שאמא שלי הייתה מראה לי תמונה של המחזור של אותו בית ספר. הדוד שלי, האח שלה, שורק, סיים בית ספר. המסיבת סיום שלהם הייתה ב-21 ליוני 41, בערב. עד הבוקר פרצה המלחמה. מכל המחזור, רק בן ילד אחד נשאר בחיים. כל הבנים נהרגו. גם הוא, בהתחלה הוא היה עבד בפונה למפעל, ליצור טנקים, אחר כך התנדב לצבא, היה טנקיסט, סיים בית ספר לקצינים, היה ממם טנקים, נפצע ב-43, ומת בבית חולים. אני יודע איפה הוא שקבור, וזה צד אחד של המשפחה. אמא שלי סיפרה שב-41, שהגרמנים התקרבו לעיר, היא החליטה עם אמא שלה, הרי גם אבא שלה היה בצבא. כל הגברים הלכו לצבא. הם לא מתפנים ממוסקווה, למרות שהגרמנים היו בשעה. היא סיפרה לי על איך שהם ראו, אלפי אנשים הולכים ברגל לכיוון מזרח, עוזבים את מוסקווה. הם אמרו, אנחנו לא עוזבים. והיא, יחד עם החברות שלה, היא הייתה בת 15, התרוצצה על הגגות, והם חיפשו פצצות שזרקו מטוסים גרמניים, על מנת לכבות אותם. באותה הזדמנות הם גם, כמו כל ההגנה האזרחית, חיפשו אנשים שסימנו לה, הייתה הטלה, למטוסים גרמנים, ניסו לכוון אותם מהקרקע. זה עשו כל הילדים. בסוף, היא סיפרה לי שבגיל 17 הזמינו אותה ל-NKVD, למשטרה החשאית, ואמרו לה, תראי ילדה, את חברת קמסמול, אנחנו מציעים לך לעבור הכשרה מסוימת, גם בהפעלת מכשירי רדיו והכל, ואנחנו נצניח אותך מעבר לקווי יורה גרמנים, תעבדי שם, יחד עם היחידות האחרות של המודיעין. התלבטתי כמה זמן, אחר כך באתי ואמרתי, תודה רבה על הכבוד, אבל אני לא חושבת שאני מתאימה לזה מבחינת אופי שלי. היא צדקה. כך שאולי בזכות זה היא ניצלה, ואני נולדתי. אולי שלא היה הרבה סיכויים, אם הייתה הולכת לזה, הייתה נשארת לחיים,
בין היתר גם שבגלל שהייתה יהודיה, נפילה בשבילה, בשבי, בכל מקרה, היה נגמר במוות. ואבא, סבא שלי, אבא של אבא שלי, הוא היה בצוות מרגמות, הוא נהרג באחד מהקרבות לרחוק מסמלנסק ב-43, וקבור בקבר אחים עם עוד 700 חיילים מהיחידה שלו. גם על זה יש לי תעודות ומסמכים. היה מקרה מוזר. אבא שלי נסע ברכבת צבאית עם היחידה שלו לכיוון אחד, והסבא, אבא שלו, נסע ברכבת עם היחידה שלו בכיוון אחר. רוצה הגורל, הרכבות היו באותה תחנה, הם לא ידעו על זה. ואז אבא שלו הלך לאורך הרכבת עם היחידה, הוא לא ידע איזו יחידה זאת בכלל, הוא ראה חיילים נוסעים, ושאל האם מישהו מכיר את יוסף קזקו, והם נפגשו. הדבר הכי מטורף, אבא ובן במקרה נפגשים בדרכים, בתחנת רכבת שנוסעים לכיוונים שונים אל היחידות שלהם, שזה מבחינה סטטיסטית זה בלתי אפשרי, אף אחד לא ידע איפה הוא. הם היו ביחד כמה דקות, התחבקו, כל אחד נסע לכיוונו, וזו הייתה הפעם האחרונה שאבא שלי ראה את אבא שלו. זה רקע משפחתי שגדלתי בו, וזה עיצב במידה מסוימת את היחס שלי, גם למשפחה, גם למדינה, גם למלחמה, כל מה שקשור. סך הכל הייתי ילד קטן. אני זוכר את עצמי מגיל 3, קצת פחות. אני זוכר איך פעם ראשונה נשברה אצלי אמונה מוחלטת שהייתה לי. הייתי ילד סקרן, מודע למציאות. ב-53 סטלין חלה. והייתי בגן ילדים. ודיברנו עם הילדים, כולם דיברו, וילד אחד אמר לי, סטלין חולה, הוא יכול למות. ואני באמונה שלמה התנפלתי עליו, אמרתי לו, זה לא יכול להיות. סטלין לא יכול למות, אני זוכר את המילים שלי. כולנו נמות, הוא עוד יחיה. זה סטלין. הוא לא יכול למות, מה אתה עשך? זה בלתי אפשרי, זה נגד הטבע. זאת הייתה אמונה עיוורת, כמעט דתית, של בן אדם שחי אז באותה סביבה ברוסיה, ככה ילד רע, המנהיג העליון של המדינה שלו. ואני אימנתי לזה בכל לבי. אחרי יומיים סטלין מת. וככה זה היה פעם ראשונה שפתאום אני הבנתי. אני יכול להאמין בזה בכל ליבי, וזה יכול להיות ברור בשבילי כמו שמש, ופתאום זה מתנפץ. זאת אומרת, האמונה, כמה שהיא לא חזקה בליבי, היא לא חייבת להיות אבסולוטית, המציאות יכולה לנפץ. זה היה שיעור מאלף לילד בן 6. במיוחד שכמה חודשים לפני זה אני ראיתי את סטלין. אבא שלי לקח אותי להפגנה המפעל שלו ביום מהפכה, ועברנו ליד מוזולאים, ואני ראיתי אותו. זה בערך התחושה של אז הייתה כמו ש... יהודי מאמין פתאום יראה את משיח. עכשיו אני מבין את זה. משיח, בשר ודם.
מסתכל 20 מטר ממני, מסתכל מסביב, מסתכל על כולם. ראיתי את כל ההנהגה סובטת אז, הכרתי את כולם, ידעתי גם את הפנים שלהם וגם את השמות שלהם. כך שאלה הם זכרונות ילדות די חזקים. היה עוד זיכרון אחד, מאותו גן ילדים, בן שש. כי כמה שבועות אחרי שסטלין מת. דרך אגב, מת ביום הולדת שלי. ואז לא חגגו לי יום הולדת באותה שנה. אי אפשר, זה לא עלה לדעת לעשות חגיגה ביום מותו של המנהיג. פתאום בגן ילדים אספו את כולנו, נתנו לכל ילד עיפרון שחור, נתנו קטעי עיתונים, איפה שהיו תמונות ציון יום מהפכה, שכל הנהגה סובייטית עומדת שם, ואמרו, את בריה צריך להשחיר, הוא בוגד, הוא מרגל בריטי, הוא בוגד, אויב העם, אז צריך למחוק אותו. ואנחנו ילדים בני שש, ישבנו עם קטעי עיתונים, וטוב, לא כל הילדים זיהו אותו, אני זיהיתי אותו, ומי שלא יעירו אותו, ועברתי תמונה תמונה, ותמונה של בריה בשחור, השחרתי אותה. האיש לא קיים. זה גם נשאר לי לכל החיים, הרי זה דבר מעצב. זה דבר מעצב, אתה מסתכל על... אתה חי במדינה, ואלה יסודות של המדינה. המנהיג, שהוא בחזקת אלוהים, מת, למרות שהוא לא היה צריך למות. אחד מהנהגה, אחד מהאנשים החזקים, הנערצים, אחד מהמנהיגים, כמו שאנשים אמרו ברוסיה, ושדי, הוא בוגד. צריך למחוק אותו, למחוק מההיסטוריה. והילד בן שש רואה את זה. לא הכל הוא מבין, אבל הוא זוכר הכל. ועם שנים חזרתי פעם אחרי פעם לאותם התמונות, גם לתמונה של סטלין על המוזולאום, וכל פעם חשבתי וניסיתי להעריך את הדברים האלה מחדש, גם היום. מהמהפכה, מהיום מהפכה הזו שראיתי את סטלין על המוזולאום, זכור לי עוד קטע אחד מאוד מעניין. האבא שלי, שאני אראה יותר טוב, אני ישבתי על הכתפיים שלו. ואת כל ההנהגה אני הכרתי, חוץ מאיש אחד. ואני אומר לו, אבא, אני כולם מכיר. כשאנחנו עוברים ליד מוזולאום ומסביב אנשים, צפוף. אבל מי זה האיש הזה שנראה כמו טיפש, קירח, מנפנף לכולם עם הכובע שלו? הוא נראה כמו ליצן. ואבא אומר לי, אסור להגיד ככה, זה חרושוף. אמרתי, מי זה חרושוף? הוא אומר, זה גם אחד מהנהגה. אמרתי, זה מהנהגה בחירה? הוא אומר, כן, אבל אל תגיד ככה על בן אדם. הוא אחד מהמנהיגים. ככה הכרתי את ניקיטה סרגייביץ' חרושוב, וההתרשמות שלי, של ילד, הייתה איזושהי איש ליצן, נראה כמו טיפש, עומד אל יד המנהיגים והמרשלים והמפקדים. זה הדימוי שלי על חרושוב מהתחלה. בן שש, עוד לא היה מה שהיה קודם.
אבל הרושם הזה השאיר אצלי מטען גם לעתיד. ביחס לאותו בן אדם. אבל בן שש, רק התרשמות חזותית הייתה. ילדותית. אחר כך שהכרתי יותר פרטים, כמה שיותר הכרתי, יותר התחזקתי ברושם הראשוני שלי. ואפילו יותר גרוע. האלה התמונות חיי שאני ראיתי. עוד תמונה אחת שזכורה לי, הייתי חושב בן 4 או 3.5. אני משחק עם הילדים בחוץ, חוזר הביתה, אני אומר להורים שלי, תגידו, נכון שאני לא יהודי? הרי זו כללה. הילדים בחצר מקללים אותי, אומרים יהודי, יהודי. מה זה הכללה הזו? ידעתי כללות אחרות. טיפש, גם אפשר להגיד בן זונה או משהו כזה, אבל יהודי הייתה כללה חדשה. זאת אומרת, לא עלה על דעתי שזה משהו אחר חוץ מכללה. אתה ג'ינג'י, אתה שחור, אתה יהודי, בסדר. וכאן הייתה לי הפתעה. כשאני שאלתי את אבא, זה בדיוק היה בצורה כמו שילד אומר, תגיד לי, נכון שאני לא עקום, נכון שאני לא טיפש, הוא אומר, לא, אתה כן עקום, אתה טיפש, אתה יהודי. היהודים זה עם. זה עם שאנחנו שייכים עליו. זה עם כמו כל שאר העמים. יש רוסים, יש אוקראינים, יש אוזבקים. יש גם יהודים. ואתה בן של העם הזה. ומי שרואה בזה כללה או משמיץ, הוא פשוט בן אדם לא מתורבת, אלה הם אנשים, ילדים רעים, לא מחונכים, אל תתייחס לזה. לא נכון, אין בזה שום בגם שאתה יהודי. וזאת הייתה ההתקלות הראשונה שלי, מכללה, מהשמה, מהשמצה, שמנסים לצורך, מי שמקנה אותה בא, שמאוד כיבדתי אני, רגע, רגע, זה נכון שאומרים כך, אבל אתה שייך למה זה, זה שלך. ואת כמה דברים שהפנמתי בלי להבין אותם, א', זה אני. זאת אומרת, אין טעם בכלל להשתחרר מזה. ב', אין בזה שום פגם. זה בדיוק כמו שאני גבוה, אני נמוך. ד', זה שלי. אני חלק מאיזושהי קבוצה שהיא נבדלת מהאוכלוסייה האחרת. שהיא נבדלת מהאוכלוסייה האחרת מהחברים שלי בחצר. והם חושבים שההבדלה הזאת, היא לא לטובתי. זאת אומרת, פעם ראשונה, בתת הכרה, הכרתי את המצב. אני והם, היחס שלהם כלפיי הוא שלילי. ואני חי עם זה, ואני מתמודד עם זה, ואני לא רואה בזה שום דבר שלילי, ואני מוכן להתמודד עם זה כל החיים. אלה עוד פעם דברים קטנים שכמעט כל ילד שגדל בגולה בצורה זו אחרת, לא חוץ מסטלין וכל מה שדיברתי קודם, פוגש את זה. מתי הילד פוגש את היהדות שלו? אני נותן עכשיו קפיצה הצידה ההיסטורית בפרסומים האחרונים שהיו על פולארד. עכשיו, ובדיווחים של החוקרים שלו בארצות הברית, ב-CIA,
מודיעין, לא בסדר, מודיעין נגדי של הצי. הם החוקרים, הגויים, הם ציינו במיוחד. הילד מילדות סבל מאנטישמיות של הסביבה. עכשיו אני מבין את זה יותר עמוק. לא משנה איפה אתה נולדת. אתה נולדת במוסקבה, אתה נולדת בארצות הברית, אתה נולדת, מה שאני אומרים, חס וחלילה בגרמניה. הסביבה תמיד תזכיר לך שאתה יהודי. ולא משנה מה צורת השלטון ומה הסיפורים האלה על דמוקרטיה, חופש, ערכים, עקרונות נעולים, הסביבה תזכיר לך שאתה יהודי. ואז לא ידעתי כנראה, לא הבנתי, אבל הבנתי, זהו, זה המציאות החיים, כזה אני. כל השאר אחר כך היה בסביבה, הלכתי לבית ספר. עברנו מבית לבית, בגלל שהמקום שנולדתי, זה היה חדר קטן בדירה שלושה חדרים, בקומה שלישית, בית ישן, שנבנה עוד במאה ה-19. אחר כך נודע לי, שלפני מהפכה, הבית הזה שהיה שייך לסבתא שלי, כולו, עם שלוש כניסות, עם שלוש קומות, עם שתי דירות בכל קומה. אחרי מהפכה, בבית הזה השאירו לה חדר אחד בדירה שלושה חדרים, שהשטח שלו היה 8.5 מטר. והיו עוד שתי משפחות שם, משפחות רוסיות. החדרים שלהם היו קצת יותר גדולים, וגרנו 8.5 מטר. בהתחלה אמא ואבא, ואני ואמא של אמא, בגלל שהיא וסבא התגרשו. אז היינו שם ארבע אנשים. אחר כך היינו ארבע אנשים בחדר של 8.5 מטר? אחר כך היו חמישה, נולד לאח. כולם בחדר הקטן הזה. כן, 8.5 מטר. ארבעה, חמישה אנשים, שלושה דורות, מטבח קטן לשלוש משפחות, עם תנור אחד לכל שלוש משפחות, שלבשל צריך לפי התור. חדר שירותים אחד קטן, וזהו. שום דברי חשמל, זאת אומרת, מקרר, לא ידענו מה זה. המקרר זה החורף, הדברים בחוץ, מעבר לחלון, שהמקר מינוס, בקיץ אין דבר כזה. מכונת שהוא לא, אני זוכר שאבא קנה טלוויזיה, אחד מהראשונות הקטנה, ושלחתי לבית ספר, הייתי צריך, על שולחן אוכל, הייתי צריך לכן שיעורים. ואיפה שמים מיטות, לילד, לאבא ואימא ולסבתא בחדר של 8.5 מטר. ואיפה שמים ארון לבגדים, בגדים לכל המשפחה. ברוך השם, לא היו הרבה בגדים. ואבא ואימא עבדו, שניים בעלי השכלה גבוהה, אימא הייתה מנהלת מחלקה ב... מפעל לטקסטיל, ליצור גרביים, עבדו אצלה יותר מ-100 איש, אבל היא לא הייתה חברת מפלגה. אבא עבד במערכת הרכבות, הוא גם למד, גם סיים בהצטיינות אוניברסיטה, ועבד במערכת הרכבות ברזל. תשמע, בוא נעצור פה ונתחיל עוד פעם, אני רק
הגענו כבר פחות או יותר על המכסה. אהבתם? לחצו לייק. חשוב בעיניכם, לחצו שיתוף. פרטים נוספים, לרכישת ספרים, בכותרת. להתראות בסרט הבא.